אוקיי, אז תספרי לנו קצת על עצמך, מה את עושה בחיים? בת שירות. בת שרמות נראה לי, בת שירות. את מי את משרתת עם הלוק הזה? בת שירות. אוקיי, אז זאת אומרת שאת בצבא, אבל את עושה שירות לאומי. מה את עושה בשירות הלאומי? אני מזכירה בבית חולים בלינסון. הופה! בין השאר. מדברת על זה כאילו היא רופאה בבית חולים. נמי, את הפקידה שכולה בין אצלי. יואו, זה שיער טבעי? תראו איזה צבע, אני מתה למצוא כזה באיבאי. מה אני סופר? אני חותרת לך את הקורקום. אוקיי, רגע, ויש לך בזוגיות? מה? מה, אני? נו, באמת? סליחה? תנו לה כפיים, מה זה מה אני? תגידי, מה יש לה? תאמיני לי, תבואי עם מסכה. מה שתרצי, חמודה, אני אלמד אותך קצת טריקים ושטיקים. אוקיי, מסכה, חושך, מוזיקה של עופרה ברקע, ותרימי! אוקיי, תנו כפיים, איך קוראים לה? צ'אנקי, תנו כפיים למיס צ'אנקי. סטיילינג נטע ברזילאי.